היום אני רוצה לדבר על דאגות. דאגות. הרב הראשון, הרב יחיאל מיכל מזלאטשוב, זכר צדיק קדוש לברכה, אומר כך, יש לי קבלה מאבותיי ואבות אבותיי, שעל שני דברים אסור לדאוג. שני דברים אסור לדאוג, והם. האחד, דבר שאפשר לתקן. השני, דבר שאי אפשר לתקן, והוא מסביר. דבר שאפשר לתקן, לשנות, לשפר, תשפר. מה אתה דואג? מה אתה דואג? תעשה משהו בנידון, תשנה, תתקן. א', מה שאי אפשר לתקן, מה שאי אפשר לשנות, אז מה תועיל הדאגה? מה תועיל הדאגה? אין מה לעשות, בסדר? זה דבר ראשון. הרב השני, הרב אליעזר פאפו, אותו רב שנקרא הפה ליועץ. הוא כותב ככה בספר שלו בערך דאגה. העבר עין, העתיד עדיין, דאגה מניין, צינב טוב. העבר עין, מסביר ככה, מה שהיה היה, מה שהיה היה, נגמר. גם ככה סבלת. מה אתה מוסיף צער? מה אתה מוסיף דאגה? למי זה עוזר? זה כבר היה, נגמר, אתה לא יכול להחזיר את זה. אתה יכול ללמוד מהעבר שלך, אבל לא להחזיר את זה, אז למה לדאוג? נגמר. העבר, שים בצד. העתיד, עדיין. אף אחד לא יודע מה יהיה בעתיד, למה לחשוב רע? הרי המילה דאגה יש לה את כל האותיות, מאלף ועד ה', חוץ מאות אחת. איזו? ב', יפה. קוראים חז"ל, אדם שיש לו ביטחון באלוקים. לגבי העתיד, אני אעשה את שלי, אבל אלוקים יוציא את הדבר הטוב ביותר עבורי בסופו של דבר. ולכן בוא נעשה סדר בדברים. מה שאפשר לתקן, תתקן. מה שאי אפשר לתקן, מה אתה דואג? העבר נגמר, אל תוסיף צער על מה שכבר חווית. העתיד עדיין. למה נחשוב שיהיה רע? בוא נחשוב שיהיה טוב. ובעזרת השם, אלוקים ידאג שהדברים ייצאו בעזרת השם לצד הטוב ביותר. דאגה מניין, שנתחזק בזה. בסופו של דבר, עוד נראה שהכל יתהפך לטובה.